עם חברותיי ביש עתיד, אנחנו שמונה חברות כנסת, ישבנו ככה ואמרתי להם שאני מאחלת לכל אחת שיהיה לה את תוף המרים שלה. זה כלי של מנהיגה. את מדי פעם מזכירה לעצמך? את מהירה את עצמך עם זה? כן, בטח, בטח, זה נמצא במשרד שלי. תני לי דוגמה. כשקשה, כשמורכב, כשאני לא מצליחה להתאים להסביר את עצמי, אולי שלא מבינים את החשיבות, או שאני עושה ככה, או שלמעשה אני נותנת אותו לנשים סביבי, במיוחד, שאני רואה שהן במצוקה.